tu manges? Pâtes? Les pâtes? Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. C'est Cara. Comme ça, regarde Boubi. Boubi. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. Chicken. מה קרה? נויה לא הבינה איך היא מסתכלת עליי כל הזמן, הספקתי לקום לחזור והיא לא שמה את זה. אני ראיתי את הקטע עם הכיסא. ביבי, בובי. שקט, לא מדבר, הוא הלך. צ'יקן. שם את זה איפשהו במקום גבוה. צ'יקן בננה. צ'יקן. תשמעי, הרבה, יכול להיות שזה לא נכון. מה המטרה כאן? בובי. יכול איפה שם הדבר השם נמצא. קוקי. אני כבר בדקתי שם, ראיתי את זה. גם אצלנו מחביאים את המפיקון. אין לי מה לבדוק כבר. סבתא, תראי, זה לא היה טוב. מה? רגע. את זה. regarde. את זה. תביא. כך. תגיד כך. כך. את זה. את זה. כך. כך. regarde בובי. כך. כך. קוקו. כך. זה תמיד. כך. tiens. Tiens. אוי. קודם כל אני מתגעגע אליך. ושנית, גם אני אליך. מה הסיפור הזה? אני לא כל כך מפוקס. הייתי שם, תסלח לי. אתה לא כל כך מפוקס. את זה כך. אתה מסתכל על דברים אחרים בסרטון, אז זה אמור להסביר לי. מרסי. הוא לא ריאד. קטי פרי, הזמרת שאתה מאוד אוהב, שהיא משתה חוויה של 11 לחלל. מעריץ. מרסי. כשהיא משווה את התפיסה הזאת לחוויה... מרסי. כך. בבכי כשהיא רואה את גל... את זה? לכן העריכו את מעצר. עכשיו אני אבל... את זה. לא העריך את המעצר, כי המעצר כאילו עד מחר, את זה. יביאו אותו להערכת מעצר שוב, מרסי. זה יבקשו להערכת מעצר. נימה אישית שלי, אני עדיין לא השתכננתי מבן אדם שעבד במשך 25 שנה בנאמנות, שירת את המדינה שלו. את זה. נחשד בהדלפה ידיעה סודית, אך לא ביטחונית, לחקור אותו עם איסור מפגש עורך דין. זה אני עדיין לא מצליח להבין ולהבין. Non, ça va se casser, mamie. מח"ש והשב"כ, אולי אמנון ואתה תהיו את... ננסה כך. כן. תודה רבה לך בשלב הזה. את זה. רוצים לומר שלום לשר זאב אלקין. שלום. שלום עודד. גם אתה שותף להסתערות האישית של שרים בממשלה. מרסי.
לא עניין של הסתערות אישית, אני חושב שבאמת הפרשה הזאת אני טי טי די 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 אסור בתכלית האיסור שראש שירות חשאי בכל מדינה דמוקרטית, La bougie, בוודאי במדינת ישראל, la bougie, ינקוט באכיפה בררנית. אתה יודע כמה la bougie. בזמן המלחמה Regarde, האחרונה. אנחנו צריכים לומר את האמת, ששבת fais comme ça. Elia, Elia, tu fais comme ça. על ידי עובד שלו, מתוך מעגלי השבת, איזה? להנחיות, זה א' ב' של אבטחת מידע שמחייב חקירה. אתה תסכים לזה? אין לי בעיה שעושים Bisous à Kobe. Allez, fais un bisou à Kobe. Bisous à Kobe. Voilà. Fais-lui un bisou. Fais-lui un bisou, Aval. Un bisou. Fais comme ça. מי זה, בוני? איפה בוני? Un bisou à Kobe. איפה בוני? Un bisou à Kobe. איזה, איפה? איזה, כן. איזה? Fais comme ça. Fais comme ça, regarde. Elia. לא, היא רוצה את זה, לא יעזור לך סתם. איפה הנשיקה שלי? תעשה לו ככה. תעשה לו ככה. טה-נה-נה-נה-נה. טה-דה, טה-דה, טה-דה-דה-דה-דה, טה-דה.